שלום, אני אבנר רוטשילד ואני פה בשביל לספר לכם על המחקר שלנו. המחקר עוסק בתהליכים מתקדמים לפיצול מים באמצעות טכנולוגיה שפיתחנו לפני כמה שנים והיום היא מפותחת על ידי חברה שהקמנו בשם H2Pro. פיצול מים משמש לצורך ייצור מימן, שזה דלק נקי בתנאי שהוא מיוצר ממקורות מתחדשים, והרעיון הוא שיהיה לנו רשת חשמל שמוזנת ממקורות מתחדשים, אם זה שמש או רוח או גיאותרמל. רשת החשמל באמצעות תהליך אלקטרוליזה מפצלת את מולקולות המים, מייצרת מימן וחמצן. המימן שנוצר משמש לקשת רחבה של שימושים, אם זה כלי רכב לתחבורה, אם זה לצרכים תעשייתיים שונים, וחלק מהמימן אנחנו נאגור אותו והוא ישמש מחדש לייצור חשמל בשעות שבהם מקורות האנרגיה הללו לא זמינים. התהליך הזה מבוסס על טכנולוגיה שנקראת אלקטרוליזה, שפותחה כבר לפני למעלה מ-150 שנה. היא מבוססת על תהליך אלקטרוכימי שבו יש אנודה וקתודה, שכאשר מעבירים ביניהם זרם חשמלי, הם מפרקים, התהליך הזה מפרק את מולקולות המים, מייצר חמצן בצד אחד על האנודה, מימן בצד שני על הקתודה, ודרושה ממברנה שחוצצת ביניהם כדי שהם לא יתלכדו יחדיו וייצרו לנו תערובת פציצה. הקשיים בתהליך הזה הם דבר ראשון, הממברנה הזאת היא מוסיפה סיבוכיות גדולה למכונות שאנחנו צריכים לייצר, ודבר נוסף, יש כאן צריכה מאוד מאוד גדולה של אנרגיה, שרק חלק ממנה אנחנו נוכל לקבל מחדש. זאת אומרת, יעילות התהליך הזה, היעילות האנרגטית שלו היא לא מספיק גבוהה, או ליתר דיוק היינו רוצים לשפר אותה. אצלי במעבדה אנחנו עובדים על תהליכים מתקדמים לפיצול מים, תהליכים שאנחנו קוראים להם decoupled water splitting, שהרעיון מאחוריהם הוא להפריד בין תגובות המימן ותגובות החמצן. כאן אתם רואים דוגמה לתהליך שפיתחנו לפני כ-4 שנים, שבו יש לנו שני תאים, תא אחד מייצר אך ורק מימן ותא שני מייצר אך ורק חמצן. לפני כ-2 גילינו שמספיק לקחת את התא שמייצר מימן ובאמצעות שני שלבים, שלב אחד שנעשה בטמפרטורה נמוכה מייצר מימן, שלב שני בטמפרטורה גבוהה מייצר חמצן, אנחנו יכולים להגיע ליעילות אנרגטית מאוד מאוד גבוהה, הרבה יותר גבוהה מכל תהליך אחר. בלב של התהליך הזה נמצאת האנודה שסופחת יונים בשלב הראשון ואחרי זה מגיבה אותם עם המים ומשחררת חמצן. האנודות האלה עשויות מחומר שנקרא ניקל הידרוקסיד, והוא משמש בבטריות מסוג אלקליין. בקבוצה שלי אנחנו מתמקדים ביצירת מבנים ננופורוזיביים מהחומר הזה, אם זה על גבי מצעים מקצף של ניקל או מצעים שעשויים מסיבי פחמן, ואנחנו מתמקדים בפיתוח התהליך הזה. התהליכים שמפותחים אצלי במעבדה, אחרי זה מגומלנים בחברת H2Pro לייצור של אלקטרודות בסקאלה גדולה, והיום בונים שם כבר פס ייצור תעשייתי. אלה הם המכונות שנבנות ב-H2Pro, והכיוון שאותו אנחנו חוקרים היום, זה על בסיס החומר שעבדנו איתו עד עכשיו, הניקל הידרוקסיד, אנחנו מפתחים היום חומרים חדשים, בעלי מבנה מורכב יותר, שיאפשרו לנו לשפר את הביצועים של האלקטרודות האלה ואת הביצועים של התהליך עצמו. תודה רבה לכם.